اسمي منى حلبي. وشو صار معك اليوم الصبح؟ كنا طالعين في طيور مع الاولاد، عطسروت انا وانشي مش مرقبول في الشارع، فوتونا على رخفة، طلبوا الرشيون ولا يعطيناه هنية، طلبوا من جوزي انه يخبل المنوع تبع السيارة، قال لهم لا ايش يعني، ايش يعني ازاي، قلنا له بسادر ذلك لو يدعنا ما كوريبه خلال باتخلا، لكخوها رشيون بدك بقوا امروا له بوت يدبر عم ايش يلو تسال بوعل، بنا الاف امروا له زي اوكي اوتو معوكال وتردوا مع اوتو. امروا لهم لما ما سيبا؟ معوكال لتوفات المعوصة מקומית. מועצה מקומית. תרדו מהאוטו, אמר לו אני אלך לסדר, אני לשלם, לסדר את החוב ואחזור. בסדר, הם לקחו אותו. לקחו אותו לגבייה במועצה. זה היה בשבע וחצי בבוקר. אין בנק, אין כלום. נכון. הם אמרו שהם ממתינים כמה, חצי שעה, שעה, והם ממתינים עד שהוא יחזור. יש בקח של הוצאה לבועל. הוא ביקש ממנו את המפתחות. אמרתי לו, אנחנו לא נותנים לך. אז הנעתי האוטו, רציתי לשים אותו בצל, וזה, אז הוא עשה, הניע את האוטו שלו, ועשה חרקות מה זה, וחסם אותנו. חשב שאתם בורחים. בדיוק. אז הוא ישר, הרים טלפון, מזמין משטרה, להגיע מהר, הם מנסים לברוח. אמרתי לו, תהיה שקרן, מי מנסה לברוח? אז יש אנשים שלו, משמר הגבול, באמת נהגו ממש בצורה מאוד טובה. לקחתי האוטו, שמתי אותו בצד, והוא הלך. זה לקח זמן, חצי שעה, שעה, אז הם רצו בכוח לקחת את האוטו. אמרנו להם, תרגעו, הוא הלך, זה ייקח זמן. זה כסף של 6,000 שקל, זה לא סתם לבוא עכשיו ולשלם, צריכים לסדר. החוב שלכם 6,000 שקל. לא, לא. לא, החוב יותר, הם רצו במועצה 6,000 שקל במזומן. רק פנו לי מהאוטו מעוקל. היה בלבול. 11,000 שקל. אוקיי. במקום האירוע אמרו 11,000 שקל. וصلنا להון صاروا 16. אז רגע, שנייה אחת, אוקיי. בוא, כמה החוב? החוב שבמקום האירוע אמרו לנו שאתם חויבים ל-11,000 שקל. כשניגשתם לגבייה? כשניגשנו לגבייה, אמרו 12,000 בגבייה, אמרו 12,000. אחרי רבע שעה, חצי שעה, הם אמרו 14,000. בסוף זה הגיע ל-16,000 שקל. עכשיו, את משפחה, את אמא ולמשפחה שמגדלת ילדים. בסדר, אני כל החוב זה לא היה מעניין אותי. מעניין אותי מה שהתנהגות שעשו שם. שלוש ילדים באוטו, הילדים התחילו לבכות. אף אחד לא תייחס. נכנסתי לאוטו, רציתי להפעיל את המזגן, לשים את הילדים באוטו. איך שרק סובבתי את המפתח באוטו, 15 שוטרים, ניידת היסם חסמה אותי מקדימה, סובבו את האוטו. אמרתי, מה, לא הרגנו שום מאף אחד, לא הרגנו. מה קורה? תרדי מהאוטו, תני המפתח, אמרתי את המפתח אני לא נותנת לאף אחד. שמתי אותו בכיס וירדתי. אז הוא אומר לבעל הגרר, זהו, אנחנו לא מחכים, זה כבר 9:30, הם ב-10 מסיימים. ואנחנו מדברים איתו בטלפון, אין קליטה, אין עם מי לדבר. כל מעט, עוד מעט, מעט, מעט. תמתין, הוא הלך לסדר. אין, לא רוצים, רוצים לקחת את האוטו בכוח. הוא הניע את הגרר, נכנסתי לאוטו ונעלתי את האוטו עליי. עם הילדים? לא, הילדים בחוץ. הם צריכים לבחות וזה, אז בא על הגרר, שם את הגרר מול הרכב, רצה לקחת אותו. הילדים התחילו לבחות וזה, וכולם, מה זה? זה דבר... מה את כאימא מרגישה כאילו שהילדים רואים את זה? אני התברצתי, בסוף זהו, התחלתי לבחות וזה, אני לא יכלתי לעמוד בזה. מישהו, בא הילדה שראתה אותי בוכה, והוא דופק על האוטו, ואחרי כך פתחתי את האוטו, הוא דוחף אותה, דוחף אותה. תגידי לה שתרד ותביא את המפתחות, יותר טוב לה. איך? איך?
כל פעם, נו, את רואה כמה זמן מחכים, זה, אבל מה לעשות? הוא הלך לשדה. זה עניין לא של חצי שעה ורבע שעה, בשמונה וחצי בוטח בנק, אין לפני, וזה, אנחנו צריכים לסדר את הכסף. הבנק שלנו ביהב, ואין אין מאיפה להשיג עכשיו, אז הוא רוצה לשלם, ואין. בעצם מי שחייב ארנונה מיסים בעצם למועצה, הוא מקבל איזושהי הודעה, ואת יודעת שאת חייבת. נכון. אז למה לא שילמתם? לא, קיבלנו שום התראה, שום הודעה. על שם חלב עבדאללה יש יותר מ-12 בן אדם בדליה. הביתה לא קיבלנו שום התראה. עכשיו זה בא לכם בהפתעה הכל. בהפתעה. עקלו רכב, לא ידענו שהרכב... אפילו אם היינו מחוץ לכפר, והרכב מעוקל, לא ידענו. הכל היה בתאומית, נפלו עלינו כמו עבריינים שהרגו מישהו או גנבו מישהו או משהו מאיזשהו מקום ותנפלו עליו באינטיפאדה, בעזה לא קורה דבר כזה. לא קרה אפילו, לא. אתם פניתם למועצה? בנינו למועצה. מה אמרו לכם? לא אני, זה בעלי בנה למועצה. דיבר עם אדון קרמל, המכובד. הוא אומר לו, אין לי מה לעשות. זה משרד זה מה שיש, אין מה לעשות. זה ממשרד הפנים. אפילו השוטרים שם אמרו לי זה המועצה. השוטרים בבירוש אמרו לי זה המועצה, זה אדון קרמל, הוא שהביא. הוא יכול לפתור את זה. אני אמרתי לו, אמרתי לו, אתה יכול להגיד להם, שימו אקס על הבן אדם ההוא ותשחררו את האדם הזו. אני מבקש ממך שבוע. בכל לי, לא, זה שייך למשרד הפנים. התנהגו אלינו בצורה מטורפת. מטורפת זה אפילו לא מילה. אם יש משהו יותר ממטורף זה עכשיו, יכול כל... לוודא. כל המקרה הזה, מה עושה לבית? מה זה בושה. אנחנו בכביש. זבל, בושה. ארבע שעות וחצי, ארבע שעות וחצי אישה עם שלוש ילדים בכביש, בחום. אנשים עוברים, כולם שואלים מה יש. ילדים בוכים. זה בושה וחרבה, זה מה שקרה לנו, זה סיוט, סיוט. שיא השפלה. סיוט. איך את מסבירה שראש מועצה שמביא חברת גבייה אומר שזה שייך למשרד הפנים? אני הייתי שואלת משהו אחר. הוא היה מרשה לאשתו והילדים שלו שישבו ברחוב, באוטו, בחום, ארבע שעות וחצי, שלוש ילדים ואישה. עם 15 שוטרים ואנשי יסם ואנשי הוצאה לבועל וגרר, אישה עם שלוש ילדים בוכים. כולם צועקים עליהם, כולם רוצים בכוח לקחת את האוטו, כולם התנפלו עלינו כמו גנבים. זה השאלה, איפה הוא אדון קרמל? הוא מרשה לדבר כזה שיקרה? עכשיו, מה עכשיו? אנחנו טעינו, שלא שילמנו זה טעינו. אין בן אדם שלא נכנס לחובות, אין בן אדם ש... אנחנו בסך הכל בני אדם. עכשיו, בעליך אמר לי שהוא משלם הוראת קבע. אני גם כן שילמתי, חוץ מההוראת קבע, אני נתתי 12 צ'קים, כל צ'ק 500 שקל. הצ'ק האחרון נפרע לפני שלוש חודשים. ואני יש לי את כל המסמכים ביד. הוראת קבע מבנק יהב של 300 שקל בחודש וצ'יקים של 500 שקל שהצ'יק האחרון נפרע לפני שלושה חודשים. אנחנו 25 שנה לא היה לנו חוב, כל הזמן משלמים, כל הזמן מסודרים בארנונה, במים, הכל משולמנו. אז על שנה נכנסנו לחובות, אז מה? קורה. כל בן אדם נכנס לצרות. אבל לא ככה מתנהגים. עכשיו, לקחו את האוטו? לא לקחו לאוטו, אני לא נתנתי להם. אז מה קרה בסוף? שלא נתנתי. מה אתה בא? נכנסתי לאוטו, נעלתי את האוטו עליי, והילדים בוכים בחוץ, והם רוצים לקחת את זה, אבל כשאני באוטו, אין, עד שהוא בא וסידר, אני הייתי שעה ומשהו עם אוטו נעול בתוך החום, בחום הזה, בתוך האוטו נעול. הוא הלך לסדר את החום. הוא הלך לסדר, אבל הם לא רצו להמתין לו שיגיע. וכמה כסף מזומן שילמתם? 6,000 שקל. 3 מאבא שלה ו3 מאח שלי. אלף פעמים ביקשנו מהם בטובה. הוא הלך לשלם, תמתינו רק. רק להמתין. זה עניין שצריך קצת זמן.
זה היה מתואם ביניהם, אלו למטה היו מבסוטים, צוחקים כאילו מישהו מדבר. צחקו עלינו, צחקו עלינו. נשמע לך, אלו למטה, מה זה צחקו, מה היה להם טוב על הלב? הנה, תראו אנשים איך עושים לה. מה יש לך להגיד עכשיו, אחרי כל הסיוט הזה? מה להגיד? אין מילים, אני לא יודעת, אני אמת, אני מתביישת במה שקרה. איפה האנשים בדליה? איך מרשים לדבר כזה לקרות? איך? דבר כזה בושה שיקרה עם אישה דרוזית, עם שלוש ילדים שמשאיר אותה בעלה והולך לשלם, ולא מתייחסים בכלל, שוטרים צוחקים עלינו. אין מה לעשות, זה ממש בושה.